נציבי יום, לעילוי נשמת אלישע בן יהודי, תהא נפשו צרורה בצרור החיים, אמן. לעילוי נשמת רינה ישחקוב בת שולמית ונריה ישחקוב בן תמרה, מנוחתם עדן. לזכות קבוצת שערי תשובה, לרפואת יהונתן שלום בן אסתר, אמן. לזכות קבוצת שערי תשובה, לרפואת יעל בת ג'נט, אמן. לזכות קבוצת שערי תשובה, זרע קודש בר קיימה, לאביגיל בת יוליה, אמן. שיעורי הצלה על ידי ביטחון באדוני בלבד, חלק י"ב. אחת הדרכים הנהדרות והשיטות הטובות להוציא לפועל אמונה וביטחון החבויות בתוך נשמותינו זה התפילה. איך אתה מוציא את האמונה והביטחון? בתפילה. תפילה, מה המשמעות? אנשים מבינים, תפילה זה קובץ מילים שצריך לסיים אותו, להתחיל ולסיים. התפילה סוללת דרך להשיג ביטחון. כולם יודעים שיש שער הביטחון של רבנו בחיה בחובת הלבבות. ושם המקורות לנושא הזה אדירים. אבל לא כולם לומדים, ולא כולם מבינים, ולא כולם מפנימים. עלינו ללמוד אבל את הדברים, ולשוב ולומר אותם בפינו, עד שזה ייכנס דוך אין דוך לתוך הראש. והתפילה סולל את הדרך להשיג זאת. התפילה זה לא בשביל שאנחנו נכניס אלינו את השאלות והבקשות. התפילה זה שנכניס ללב שלנו את האמונה והביטחון שרק בידו של הקדוש ברוך הוא לתת לנו שאלתנו ובקשתנו. ובזה אנחנו זוכרים שהוא עושה הכל, שולט בכל ובוחר לנו את הטוב. כשהולכים ברחוב, בדרך, באוטובוס, אדם יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה צריך שידוך. דבר איתו, תגיד לו, אבא, סדר לי שידוך טוב. אתה נשוי, אתה יכול לבקש, הילדים יהיו טובים, מוצלחים, ממושמעים. אתה רוצה חתנים טובים, תבקש, דבר עם אבא. אתה רוצה שיהיה שלום ושלווה בבית? דבר, דבר. דבר. תתפלל. מה אתה מראה בזה? שאתה יודע שהכל תלוי רק בקדוש ברוך הוא. אין בו איזה שיטות כאלה וכאלה וכאלה. זה הכל בסייעתא דשמיא מעת השם. אתה רוצה בריאות? מה הבעיה? תבקש. אתה רוצה לראות טוב? תבקש. אתה רוצה להיות זקן בלי מקל? תבקש. אל תשליחני לעת זקנה. אתה רוצה לא להצטנן? מה הבעיה? תבקש. יש לך הרבה מה לבקש. אתה רוצה להיות מקובל בחברה, אתה רוצה להיות חכם? תבקש. אתה רוצה להיות למדן, להבין, לזכור? תבקש. אתה רוצה להספיק לאוטובוס, מה אתה עושה? רץ מהר. אתה יכול להגיד בדרך, אנא אדוני יושיע אנא. ואז במקום שתרוץ הוא יתעכב. ואתה תגיע בזמן. אין הגבלה לבקש מהקדוש ברוך הוא, מקטן עד גדול.
שום דבר לא קטן. תבקש, תבקש, תבקש. נו, יש כאלה אומרים, נו, נו, בתפילה אחת אני אשיג ביטחון. ביטחון זה עבודה, זה שנים, שנים, שנים. אבל אנשים לא יודעים, בואו תשמעו. המושג ביטחון גבוה ונעלה, נכון, נכון. אדם שיש לו חנות יהלומים. במשך היום הוא מלטש, משפשף, באמצעות גלגל, את היהלומים. מגיע סגירת החנות, יורד על ברכיו לרצפה עם מברשת וכף ואוסף את כל מה שיש ברצפה. בתוך זה יש אבק יהלומים. אבק יהלומים. באבק יהלומים גם יקר, ולפעמים יכול למצוא גם שבב קטן של יהלום, שתוך כדי הליטוש, טק, אף. כשמדובר בביטחון בשם, כל פירור של ביטחון זה דבר יקר ערך. כל פירור. ובתפילה מוצאים הרבה פירורי ביטחון. ואבק יהלומים. ולפעמים שבבים. אולי פעם תמצאו גם גוש. כמה קרת של ביטחון. אומר הרב אביגדור מילר, אני פעם חשבתי שאני מחנך את הילדים שלי כמו שיהודי מחנך. אבל להפתעתי, התברר לי שלא. יום אחד ישבתי בבית המדרש, וראיתי יהודי לומד עם בנו. והבן יושב ומקשיב לאבא מרותק, ללא ספר, ואבא מדבר איתו, מדבר, מדבר. ואני מקשיב, מנסה להבין מה קורה שם. והאבא מסביר לבן שבכל רגע, בכל שנייה, בכל מעשה, בכל מחשבה, הקדוש ברוך הוא מעורב. אבל הוא לא הסביר לו. הוא המחיש לו. ממש חי את המילים שהוא אומר לו. ואמר לו שעל כל פעולה צריך להקדים תפילה. ואחרי להודות לקדוש ברוך הוא. נו, זה דברים פשוטים שאני יודע. לא, אבל הוא המחיש לו את זה. זה נראה אחרת לגמרי. למשל, הוא אמר לו, כשמחכים לאוטובוס בתחנה, ופשט את שתי ידיו לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, תעזור לי שהאוטובוס כבר יגיע. נו מוישי, נו מוישי, מה עושים כשמחכים לאוטובוס? מוישי פושט הידיים ואומר, ריבונו של עולם, תעזור לי שהאוטובוס כבר יגיע. עוד פעם מוישי, חמש פעמים מוישי, עד שמוישי לא יעמוד בחיים בתחנת האוטובוס בלי למלמל את התפילה הפשוטה שאבא שלו לימד אותו. גמר איתו את התרגיל הזה והתחיל בסדרת הודיה. מוישי, מה עושים כשהאוטובוס הגיע? עולים ואומרים, ריבונו של עולם, אני מודה לך שהאוטובוס הגיע. ומוישי חוזר ואומר, ריבונו של עולם, אני מודה לך שהאוטובוס הגיע. טוב, זה היה לימוד ראשון. לימוד שני. המזגן של האוטובוס. גם עליו מוישי צריך להתפלל שהוא יפעל טוב. ולהודות לקדוש ברוך הוא על העובדה שאתה לא צריך להזיע. אז להתפלל שהמזגן יעבוד טוב.
לפעמים עולים בין מזגן, אפילו טיולים שארגנו, פתאום קרה שלא היה מזגן. דבר שלישי, שיהיה לך מקום, לשבת. ומוישי מתפלל שהקדוש ברוך הוא יזמין לו מקום ישיבה. וגם להתפלל לא להיכשל במראות אסורות, ואחר כך להודות לקדוש ברוך הוא שעמדת בניסיון. מאז גם אני לומד עם הילדים שלי והם בולעים כל מילה בשקיקה. אתן לכם דוגמה. בני שמעון רוכב על אופניים. כל פעם שהוא מגיע לירידה הוא נעצר. ואומר ריבונו של עולם תעשה שאני לא אתהפך. בסוף הירידה הוא אומר אני מודה לך הקדוש ברוך הוא שלא התהפכתי. וזה הופך להיות דבר טבעי. זה דבר נורמלי ורגיל. לדבר עם הקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר. יש אחד שהדפיס את הדבר הזה יפה מאוד שיש בו מה שאמרו חכמים כהצלה. אבל הוא כבר עשה את זה אולי 6 פעמים, וכל פעם יש לו טעויות. ועכשיו הוא הביא פסוק שחסר בו היי. עוד פעם צריך להדפיס עוד פעם. למה? הוא לא התפלל. אם היה מתפלל שהכל יהיה מוצלח מההתחלה כראוי, לא עושים 6 פעמים. והכוונות שלו טובות. מה לעשות? עכשיו למדנו משהו לעשות. אז זאת אומרת, כל בן אדם ירגיל את עצמו, גם בעל יסוד ושורש העבודה על כל דבר היה מתפלל. בדברים שהכי כמו אפילו לקחת את הנייר הזה, כאילו יש בעיה, כאילו אתה מושיט את היד ולוקח. לא, זה לא פשוט. יש כאלה שרוצים להזיז את היד ויום אחד הם לא מצליחים. שמעתם על זה שיש אנשים. שום דבר לא ברור. צריך להיות מחובר לקדוש ברוך הוא לדעת שאנחנו יונקים ממנו את כל היכולות שלנו, את כל התובנות, את הכל, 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 הכל. יש לנו אבא גדול. יש לו את כל האפשרויות. דבר איתו. תבקש. אל בינתך אל תשען. אל תסמוך על עצמך שזה, כי אם אתה סומך על עצמך אז אתה מאמין בטבע. אם אתה מאמין בטבע אז זה כאילו לא צריך את הקדוש ברוך הוא. דברים שבטבע לא לטריח את הקדוש ברוך הוא, לא לטריח. אתה נודניק על כל דבר אתה מבקש. כן, כן. ככה מוציאים לפועל את האמונה והביטחון. אם אתה מאמין ובוטח בשם שהכל בידו ורק הוא עשה, עושה ויעשה, דבר איתו. בזה שאתה מדבר איתו, אתה מוכיח ומוציא את הביטחון לפועל. ואז רואים. נגיד, אתה יודע שצריך להודות לשם, נכון? יש מצווה להודות לשם. איך מוצאים את זה לפועל? הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יום. הכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. יום טוב. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים, רבי חנניה בן גמליאל אומר, עשו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח חרבו להם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני חופש למען צדקו. יגדיל תורה ויד.